בוא ננסח את זה יותר מדויק. ברמה הפנימית, ברגע שאתה מסוגל לא לראות את עצמך, בסדר, אני הופך את זה. זה לא אני מסוגל לראות את הרצון שלי מבחוץ, וזה לא אני מסוגל לראות את עצמי מבחוץ, זה אני מסוגל לא לראות את עצמי. הפוך, כי בראשון אתה לא רואה את עצמך בחוץ, כי אם אתה עדיין לא רואה... אני לא מסוגל לא לראות את עצמי, אני גם מסוגל לא לחוות את החיסרון שלי מצורך העניין. נכון. לא, אבל זה שונה קצת בניסוח. כי להגיד אני רואה את הרצון מבחוץ, פירושו אני עדיין קיים. להגיד אני רואה את עצמי בחוץ, פירושו אני עדיין רואה, אני עדיין קיים. אני אומר משהו אחר, אתה מסוגל לא לראות. בסוף לא משנה, העיקר שנסכים על זה. אפשר להגיד אני רואה את עצמי בחוץ, אבל יותר מדויק להגיד אני לא רואה את עצמי בכלל. יש דרך, יש בתוכך מנגנון, שאם תפעיל אותו... רגע, אז לא משפט האחרון שם, אתה אמרתי שברגע שאני לא רואה את עצמי, אוקיי? ואני לא רואה גם את הרצון שלי, אני לא חווה את החיסרון שלי, זה מה שאמרתי. נכון, ואם יש לך את שניהם, אז אתה בשניהם. עכשיו, קח דוגמה. אתה חושב שהדבר הזה אפשרי? אתה לא יודע, אתה יכול להיות בטוח. עכשיו, בואי נצטרך לדוגמה במחשה. נגיד שאתה אומר, אי אפשרי, אין אפשרות. קח את הקיר הזה עכשיו. יכול להיות שהוא פתאום מדבר, יכול להיות שהוא פתאום יזוז ימינה? יכול להיות, תמיד יש ספק. רגע, שנייה, לא, אבל בוא נגיד אין אפשרות. עכשיו בוא נניח שאני מגלה לך סוד. קח את הגרגיר אבק שם שיש בחוץ, ותדגדג את הקיר. עושה לו ככה. אם תעשה את זה מספיק פעמים, אתה בסוף הקיר יברח. פתאום יתפוס, יצעק לך ויברח. תבין, הוא פתאום ייעלם. תבין, עכשיו, יכול להיות שנכון, יכול להיות שלא נכון. אבל... עכשיו, אז מה זה שונה? אז למה שלא נדגדג את הקיר כדי שיזוז? כי בלדגדג את הקיר אתה לא מבין את הרציונל. למה שנדגדג את הקיר או הזוז? ואיך אני יודע אם נדגדג אותו מספיק? ואיך אני יכול לבדוק? זה כאילו סתם, זה כמו נגיד לך טוב, לך תמלא אותו מספיק פעמים, ואם תמלא אותו מספיק פעמים, אולי פתאום תגלה במספרים איזה קוד סודי שיגיד לך איך להיות מאושר. יש מלא שיטות, נגיד שאומרים לך, אם תקרא את ספר הזוהר מספיק פעמים, אולי פתאום תחווה הרוחנית, ואם תיתן, ואם מספיק פעמים תתפלל אלוהים, אולי פתאום יבוא משיח. אז מדבר על אמונות, יש מקומות. מדבר על אמונות, או שאתה נתקל בכל עובדות ואירועים שגורמים לאמונה להתבצר, או שאתה בוחר אמונה, ואז אתה מחפש את היסודות האלה שיחזקו את העובדה. אני מנסה להסביר למה מה שאני אומר זה שונה מאמונות אחרות. כי מה אני אומר? אני בעצם אומר את אותו דבר. תחקור, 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 ואם תחקור מספיק, תבין. נכון. אבל לכאורה זאת הדבר, זה כמו להגיד למישהו טוב, תקרא כל יום תהילים ואולי פתאום תתרפא. ואם לא התרפאת, כנראה לא קראת מספיק ולא היית נחוש מספיק. למרות שגם זה נכון דרך אגב. אם באמת תהיה נחוש, בסוף גם תתרפא. בסוף לא תדע שאתה קיים. תהיה נחוש לעשות משהו, לא משנה מה, בסוף לא תדע שאתה קיים, אז יתרפא. אבל זה שונה. אז תגיד טוב, אז למה שאני אעשה את השיטה שלך? אני נתחיל לקרוא תהילים, ואולי מספיק אחרי מספיק פעמים, בסבלנות והתמדה, אלוהים פתאום יהפוך אותי. אז אני אסביר לך. קודם כל, אם תעשה את זה בנחישות, אז זה יעבוד לך גם כן. אבל בוא נסביר משהו אחר. אני אומר משהו אחר. אני לא אומר לך משהו מיסטי. אני מסביר לך את הרציונל שבדברים. אני מסביר לך, זה לא אני אומר לך, לך תקרא כמו נגיד בקבלה, כי יש להם את הקטע, תקרא, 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 והאורות יבואו. ואם לא באו, תקרא אור. כן, אתה אומר, כאילו, מה זה אומר? כאילו, אתה קולט שעובדים עליך, אני אקן לך משהו יותר טוב, אתה אומר, טוב, לפחות הוא מוכר לי אשליה, בשביל אשליה גם ישלמים. נכון. אשליה, אשליה. עכשיו, אבל אני מסביר לך משהו הגיוני. אני מסביר לך את ההיגיון, שאני כאילו מסביר לך את הרציונל שבדרך. אני אומר לך, תקשיב, שם עם עצמך תחקור מאיפה באים לי הרצונות, מאיפה אני, למה אני קם, למה זה, ואז זה ישנה את חוויית הקיום עצמה. כאילו, יש, הדרך שלי היא לא אקראית, כאילו יש בזה איזה רציונל. תבין מה אני מנסה לומר? ואני אומר לך, ככל שתעשה את זה יותר, ככה יותר תרגיש את זה. שאני אעשה את זה בצורה אחרת? כן, תזמין, תזמין. יש שני כיוונים, את הדרך הלא שכלית ויש את הדרך השכלית. אם הוא בדרך השכלית, מביא אותך על אותה נקודה. בשתיים אם תעשה בשלמות? כן, בשתיים אם תעשה בשלמות, תגיע לאותה נקודה. יש כאלה שאלו לך, אתה עושה את זה בצורה שכלית, אבל אם באמת תעשה את זה עד הסוף, לא בצורה שכלית, תגיע לאותה נקודה שאומר לך בצורה שכלית. אבל פה כל היופי שלדעתי, שאתה גם לומד עוד דברים. לא, זה לא כל היופי, גם טכנית הוא לא מצליח לעשות את זה. טכנית, הוא לא יכול לשבת לעשות פעולה לא שכלית במסירות נפש. נכון, יש כאלה שגם, יש כאלה שכן, אבל אולי... במסירות נפש? כן. אולי? כן. לא יודע, לא יודע. בכל אופן, קודם כל יש אפשרות כזאת. את לא יודעת מה זה מסירות נפש, נו. יש אפשרות כזאת. הרב לימן אמר שהוא עושה את זה מסירות נפש עם הרב שלו. אני שמח בשבילו, ראית את זה אופי? לפי מה שמדבר לא נראה. ולכן הוא הצליח, ואנחנו שמחים בשבילו. יפה מאוד, אוקיי. אז אני אומר כאילו שגם בדרך אני לפחות מה שאני
רוצה כעיתונות ולחלות. רק שהוא לא יכול להסביר לך מה את צריכה לעשות. נכון. רק אומר לך, טוב, תמשיך. נכון, אבל הוא עושה את זה. כאילו, אתה רואה את זה. איך את רואה? הוא גם אמר. איך את רואה? בזכות אותה לקבל. איך יודעים שהיא לא מבינה את עצמה? כי היא אומרת, אני גם רואה לבן אדם והוא גם אמר. אם את רואה עליו, מה זה משנה מה הוא אמר? אם זה לא משנה מה אמר, אז מה זה משנה שאת רואה? אם את סומכת על מה שהוא אמר. זה גם וגם. אה, גם וגם, הבנתי. אז תגידי. ולהגיד עוד משהו לגבי העניין הזה, שבצד אחד אני גם חוסם את עצמי בעניין הזה, אבל זה חשוב לדעתי. בכל זאת, כשאת אומרת, מה הרבה אנשים אומרים, כן, הנה, הוא, זה בן אדם רוחני. אבל זה עצמו, קודם כל מראה בטוחת שאת מגדירה את הדבר שאת רוצה להגיע אליו, ולכן בעצם שאת מגדירה אותו בעצם תרחקת ממנו. אם ככה צריך להיות בן אדם רוחני, כי לא צריך להיות בן אדם רוחני. כאילו מאיפה אתה יודע איך הוא צריך להיות? מאיפה אתה יודע, לא רק מאיפה אתה יודע, וגם אם הוא משהו, אז הוא גם לא משהו אחר. אז כאילו מה... כן, כי אתה מסתכל לך, הוא גם נכון. אוקיי, מה הבנת? אתה הבנת? מה הבנת? השאלה היחידה לגבי דרך שדיברת עליה. היחידה? השאלה היחידה... היחידה, אתה מקבל תשובה לזה, זהו. היחידה? שאלה שיש לך עכשיו. השאלה היחידה לגבי זה אמרתי, זאת אומרת אני... היחידה לגבי זה, אין עוד שאלות לגבי זה. לגבי מה שאמרת, אבל אני קורא שאלה אחת ויחידה. נו. יכול להיות שאתה לי רק שאלה אחת, נכון? זה מתקבל לדעת. לא ממש, אבל אני אפילו קורא. לא, אם זה היה שאלה אחת, זה לא היה לגבי זה, אבל לא משאלה, נו. לא, זה שאלה חשובה לגבי מה שאמרת. האם אתה בעצם מסביר איזשהו תהליך מחשבתי? האם אני, באחת השאלות שלך, שאני אמור לחקור לעומק, אני לא אגיע לשאלה שאני לא יכול לענות באופן מחשבתי? אין כזה. אתה תגיע לשאלה שאתה לא יכול לענות עליו באופן מחשבתי, ואז אתה תמצא את הדרך, ואז באופן מחשבתי אתה תמצא את הדרך איך לענות עליו באופן לא מחשבתי, ואז הסתדרת, כי אז באופן מחשבתי הצלחת להבין את מה שלא מחשבתי. מאוד פשוט, אתה בסוף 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 התהליך, אתה תגלה שגם יש וגם אין, אתה תראה מול העיניים שלך כלום, ואתה תראה מול העיניים שלך משהו, ואתה תראה אותם בו זמנית. וזה גם לא הגיוני, וזה גם יהפוך להיות הגיוני כשתראה את זה יותר פעמים. כי אם אתה תחקור את עצמך עד הסוף, את השכל, אתה תשתכנע במשהו שהוא לא הגיוני. וכשאתה תהיה בן אדם גם לא הגיוני, אז יהיה לך יותר קל לחיות עם ההיגיון. כי מי שגורם לך לחוות חיסרון, זה ההיגיון. שאומר לך, לא, מה, תהיה הגיוני, מה, אין לך, תהיה הגיוני, יש לך, תהיה הגיוני. מבדיל בין יש לאין. אבל אם תהיה גם לא הגיוני, אז תצליח גם להגיד יש לי ואין לי, וגם להגיד, וואלה, לא יודע אם יש לי או אין לי, ולהיות בשניהם. זה הסיפור. הבנו? תן סיכום, תני סיכום. תמיד הסיכום. יש שם פה בגזרה. לא משנה, הוא צריך להתבונן בזה, זה להתבונן בזה. להתבונן. הוא מדבר על תהליך שאני צריך לעבור עם עצמי, סמנדיה. אני לא חושב... עכשיו אחד שני, הבנת באופן. אני לא ניסיתי, לא ניסיתי, חוויתי, לא חוויתי. משהו שאני... זה גם עושה. יש פה קו חשיבה, יש פה קו חשיבה של התבוננות. בוא נסביר לך, תקשיב, יש פה את המהלך הקצר והמהלך הארוך. במהלך הקצר אתה פשוט יכול להאמין לי, במהלך הארוך אתה יכול לבדוק אותי, במהלך הבינוני אתה יכול גם וגם. בסדר, עכשיו מה זה בפרקטית? אתה יכול להאמין לי שבסוף אי אפשר לדעת שום דבר, שבסוף אנחנו לא יודעים שום דבר, שבסוף זה לא משנה שום דבר, שבסוף הכל אחד, ומתוך הפרספקטיבה הזאת יכול להיות החיים גם וגם. זה להאמין לי. אתה יכול להגיד לא מאמין לך בכלל, אז תחפש. אתה יכול להגיד תראה. אם אני יכול לחפש, אני אחפש, אם אני לא יכול לחפש, אני אאמין לו. זה גם אופציה, יש את כל האופציות. רק כמו שיש את זה, כאילו זה לא או הכל או כלום. אתה מבין? אפשר לעשות חלקי. אבל זה שנייה אותו דבר, כאילו אם לא מאמין לך, אז מאמין לעצמו. לא, נגיד שהוא לא רוצה להאמין למה שאני אומר. למרות שגם אם הוא מאמין לי, זה לא כל כך עוזר, כי הוא מאמין למה שהוא מוגדר. טוב.